אישי, כבוד נשיא המדינה, גברת חני ברגמן היקרה, חבר כנסת שמעון פרס, אורחים ואורחות נכבדים ונכבדות. נשיא האוניברסיטה העברית שהיה צריך לנהל את הטקס הזה, לצערי, חלה לפני יומיים, וביקש אותי למלא את מקומו. אני רוצה לאחל לו בריאות, הבראה מהירה מעל מקום זה. בתחילו ובחימו, אני פותח היום את הטקס הזה הנערך בשיתוף פעולה בין האוניברסיטה העברית ואקדמיה למדעים, לציון זכרו של פרופסור ברגמן ולהענקת מענקי מחקר ופרסים לזכרו של פרופסור ברגמן. האמת היא שאני כבר שייך לדור, הייתי אומר, ממשיכי הממשיכים, ודווקא בגלל זה זכות גדולה היא לי לציין מעל במה זאת איזו דמות מיוחדת במינה ומרשימה במיוחד היה פרופסור ברגמן. הוא היה חוקר דגול בשטח הכימיה האורגנית, היה פרופסור לכימיה אורגנית באוניברסיטה העברית, היה המנהל המדעי של מכון ויצמן למדע, היה סגן נשיא האוניברסיטה העברית, היה מורה רב אשכולות, כאילו הרבה מאוד תלמידים, רבים מהם נמצאים כאן בינינו, ממשיכים את דרכו המדעית בתחומים השונים ביותר, והוא היה חלוץ של קידום המדע היישומי והטכנולוגי במדינת ישראל. הוא היה למשל יושב ראש הוועדה לאנרגיה אטומית, היה מנהל המחקר של משרד הביטחון, אחד המייסדים של רפאל, היה מייסד של המכון למחקר ביולוגי בנס ציונה, היה מייסד המועצה הלאומית למחקר ביטוח ועוד ועוד. והוא היה פעיל באופן מיוחד, וזאת אנחנו רוצים לציין היום, בקידום ועידוד הקשר בין המחקר המדעי והתעשייה בישראל, בין המחקר הבסיסי ויישומו לתועלת המדינה. באוניברסיטה העברית הוא היה בין יוזמי הקמפוס זוטה, שהפך לאחר מספר גלגולים לקמפוס תעשיות המדע, נדמה לי הראשון במדינת ישראל. הוא היה ממייסדי בית הספר למדע שימושי וטכנולוגיה, שמשמש אולפנה לסטודנטים אשר לאחר מכן הולכים לתעשייה. מלאו 7 שנים לפטירתו של פרופסור ברגמן. וככל שהזמן עובר, יותר ויותר מתבלטת תרומתו הייחודית לקידום המחקר והטכנולוגיה על כל ענפיה במדינת ישראל. הוא ידע להלהיב ולמשוך חוקרים, ומה שלא פחות חשוב, הוא ידע גם להשפיע ולהלהיב את קובעי המדיניות ואת ראשי השלטון, כדי שיישמו את רעיונותיו בשטח. טקס זה נועד לתת ביטוי לא רק להרצתנו, הרצת כל אלה שהכירו אותו וגם אלה שהם תלמידי תלמידיו, הרצתנו לפרופסור ברגמן כאישיות, כחוקר, כמנהיג מדעי, כיוזם, אלא גם לבטא את נחישותנו להמשיך בפעולותיו ולקדם את אותם התחומים שהיו כל כך יקרים לו. בהזדמנות זאת אני גם רוצה להביע תודתנו לנשיא המדינה על אשר מדי שנה בשנה הוא מעמיד את משכן נשיאי ישראל לרשות טקס זה ומשתתף בו השתתפות פעילה. ובזאת רבותיי אני רוצה לפתוח את הטקס, וראשון הדוברים יהיה מר עוזי אלם, תת אלוף מילואים, לשעבר ראש מו"פ משרד הביטחון וכיום מנהל הוועדה לאנרגיה אטומית. בבקשה. כבוד נשיא המדינה, גברת חני ברגמן, חבר הכנסת שמעון פרס,
פרופסור שלזינגר, מוריי, גבירותיי ורבותיי. אנחנו מתכנסים כאן השנה השביעית לחלוקת מענקי המחקר והפרסים על שמו של פרופסור ברגמן. אנחנו שומרים בזאת על המסורת היפה אשר כה תואמת את דרך חייו ורוחו של ברגמן. בית הנשיא, ופרופסור שלזינגר כבר אמר זאת, כבשנים עברו משמש אכסניה לטקס הזה, ואני בטוח שכולנו חשים שאין מקום מתאים יותר, וכי חייבים אנו להכיר תודה לנשיא על כך. במבט פרספקטיבי היום נראה דמותו של פרופסור ברגמן גדולה עוד יותר. במבט פרספקטיבי נראית יוזמתו שהקיפה תחומים רבים ומגוונים של המדינה בתהליכי היווצרותה ובנייתה עוד חשובה יותר וברורה יותר. מוריי ורבותיי, מי אני כי יעיד על הישגיו המדעיים של פרופסור ברגמן? ידועות תרומותיו למדע בכימיה האורגנית, וידועים גם מאמציו ליישומים המיוחדים בכימיה השימושית ובפטרוכימיה. ידועות גם עבודותיו של פרופסור ברגמן בניתוח הקשרים בין מבנה התרכובות האורגניות לבין הפעילות הביולוגית שלהן. בד בבד אבל, עם ההישגים המדעיים, אנו זוכרים את ברגמן כחלוץ בהקמתם של מוסדות מדעיים במדינה וכלוחם ללא לאות לכניסתה של ישראל לתחומי מחקר חדשים. אנחנו זוכרים את ברגמן כמטיף בשער לגיוס מיטב מקורות המדע והעוצמה האנושית המחקרית של עם ישראל למאמץ מלחמת הקיום שלנו בארץ. פרופסור ברגמן היה מנהלו הראשון של מכון ויצמן, היה סגן נשיא האוניברסיטה בירושלים, היה חבר באקדמיה הלאומית למדעים, יושב ראש האגודה לקידום המדע, יושב ראש הוועדה לאנרגיה אטומית בישראל, ואילו רק חלק קטן מפעולותיו וממפעליו. השירות שברגמן עשה למדינה לא היה מאולץ. הוא לא היה בבחינת מצוות אנשים מלומדה. כל מה שברגמן נתן למדינה, בטיפוח הדור של אנשי המדע, בהקמת המוסדות המדעיים, ביצירת הקשר לעולם הרחב ובעידוד היוזמה למחקרים יישומיים ולשימוש בהם, כל זאת עשה ברגמן באופן טבעי, מובן מאליו, כדרך חיים שאין לעלות על הדעת אחרת. ברגמן היה בעמדה שיכול היה לסייע לצעירים עם כניסתם להיכלה של תורה ואף שמח לעשות זאת. אביא כאן דוגמה אחת מני רבות לדרכו המיוחדת בטיפול באנשים. בתשובה לפנייה אליו, כאשר היה ראש אגף המחקר במשרד הביטחון, כותב ברגמן לבן קיבוץ צעיר, ואני מצטט: קיבלתי את מכתבך מיום 20 לחודש זה. אין שום מניעה שתיכנס לעתודה האקדמית, גם אם יש לך כושר גופני לקוי. לכן אני מציע לך שתרשם לעתודה האקדמית השנה. אגף המחקר יוכל לטפל בבקשתך. וכאן הוא מוסיף הערה אישית מאוד מעניינת. ברצוני להוסיף הערה אישית. אינני יכול לקבל את הדעה שהעבודה בקיבוץ היא במרכאות עבודה פחותת ערך. רק אם תהיה כבר איש מדע מפורסם בכל העולם, תוכל להגיד שבמקרה שלך היה ערך גדול לחינוך מקצועי מאשר לעבודה בקיבוץ. ברוב המקרים יש לעבודה בקיבוץ ערך גדול בשביל המדינה יותר מאשר לעבודה המדעית. לי אישית זכורה פגישתי הראשונה עם ברגמן, פגישה בה נבט אותנו, נציגי אגודות הסטודנטים, בחוכמה וברגישות מעין כמוה לקראת השתלבות בארגון הסטודנטים הבינלאומי. הרבה יותר מאוחר הבינותי כי בפעילות זאת ביטא ברגמן את אמונתו העמוקה בקשר ההכרחי של ישראל לעולם הרחב. שנים רבות לאחר מכן, שוב פוגש אני בברגמן, והפעם כאשר הוא בראש הוועדה המייעצת למחקר ופיתוח מערכת הביטחון. ושוב, החוכמה והרגישות הרבה עוברות כחוט השני בכל הדרך של ניהול הפעילות של הוועדה. ברגמן היה מן הראשונים שיפנו את תשומת הלב שלנו לאנרגיה הגרעינית, ולא רק בדיבורים, אלא כדרכו במעשים של הבאה להבנת הנושאים, לקבלת החלטות ולטיפוח אנשים שיחטפו את המשימות. כה טבעי ומובן היה לפרופסור ברגמן
שיכולת מדעית טכנולוגית זו שכה הרבה פוטנציאל טמון בה, מן הדין שתעמוד גם לרשותו של עם ישראל כאן ובארץ. והרשה לעצמי להוסיף עוד דגש אחד קצת מוסדי פרטי הקשור באנרגיה גרעינית. בין ממשיכי דרכו של פרופסור ברגמן בוועדה לאנרגיה אטומית, יש רבים הזוכרים אותו, יש רבים היודעים עליו, ויש גם צעירים שכמעט ולא זכו לשמוע עליו, ובוודאי שלא להכיר אותו ולהעריך אותו. אנחנו מקווים, אנחנו גם פועלים לאחרונה במאמצים בלתי נלאים, כי גם בתחום האנרגיה הגרעינית יניבו הזרעים שזרע ברמן פירות, וכי נזכה להקים תחנות כוח גרעיניות אשר תספקנה חשמל למשק ואשר הקמתן תהווה מנוף נוסף להתפתחות מדעית, טכנולוגית ותעשייתית. אנחנו מקווים שבמאה הזאת עוד תפעלנה 3 או 4 תחנות כוח גרעיניות, ותפעלנה כך שהן תוכלנה לספק חשמל זול ויעיל למשק שלנו המתפתח. ואנחנו מקווים שבתהליך הזה נבנה כאן ונרחיב את התשתית שכבר קיימת, ושפרופסור ברגמן היה מן הראשונים שהקים אותה, כדי שנוכל גם לקלוט תחנות וגם להמשיך ולהפעיל אותן ולבנות חדשות. אנחנו יודעים כי לעצם היכולת שלנו, ואני מדבר כרגע על הנושא של האנרגיה הגרעינית, לעצם היכולת שלנו ללכת בביטחון קורב בדרך הזו, לסגנון הטיפול בנושאים, בתנופה ובתעוזה, להכרה שלכל מה שאנו עושים כאן יש טעם, משום שבסופו של דבר זה צריך לשרת את המדינה, לכל אלו אנחנו חייבים הרבה הרבה לפרופסור ארנסט דוד ברגמן. ואחרונים חביבים, מקבלי המענקים והפרסים, ברצוני לצרף גם אני את ברכותיי לכם. יודע אני כי העבודות שזיכו אתכם במענקים או בפרסים נעשו שלא על מנת לקבל פרס. אבל אתם יכולים להיות גאים בהישגים שהשגתם, ויכולים להיות גאים על כך כי אתם נמנים על ממשיכי דרכו של פרופסור ברגמן. המשיכו בדרך זו והצליחו. תודה. אני מודה למר עוזי אלעם ומצטרף לתקוותו שמהגרעינים של האנרגיה הגרעינית באמת יצאו נבטים לרווחתה של ישראל. אני קורא עכשיו נואם נוסף שלא הופיע בהזמנה שלכם, אבל אולי שמתם לב הוא הופיע בהזמנה של השנה שעברה. זה לא טעות דפוס. ואני קורא למישהו שמשמש כיושב ראש הוועדה המייעצת הציבורית של קרן ברגמן למדע, לחבר כנסת שמעון פרס. בבקשה. כבוד נשיא המדינה, גברת טני ברגמן, פרופסור שלסינגר, עוזי, ככה אני רגיל לקרוא לו, לרגלי זה שאלה שנשאלתי, עברתי על ניירות משנת 1954, ומצאתי שם להפתעתי שבן גוריון ביקש ממני לחבר דוח מפורט על מה שנעשה במשרד הביטחון ועל האנשים העומדים בראשו. והוא ביקש ממני שלא אחסוך גם בביקורת עם משנה, ומצאתי שם את הקטע הבא על הדוקטור ברגמן, שאני רוצה לקריא אותו, מתור דוח לבן גוריון מלפני 28 שנים. למדתי לכבד את דוקטור ארנסט ברגמן. הוא שייך לסוג אנשים אשר ככל שיש להם יותר עבודה, יש להם גם יותר זמן לעשות אותה. אין גבול לחריצותו ולמסירותו. כמות העבודה שהוא עושה היא פנומנלית. ולמרות שגישה מדעית היא על פי רוב גישה סקפטית וביקורתית, נראה לי שאין גבול לאופטימיזם של דוקטור ברגמן ולתום חזונו. כן סבורני שהוא נכון לעודד ומעודד כוחות מדע צעירים בלי קינת הרבי. רצונו לספק המצפים הרבים ממנו כל כך הרבה, מביאו אותו אמנם לעתים לטשטוש בין האפשרי לבין הרצוי.
וכאדם בעל חינוך ליברלי מפותח ומושיע, הוא נקרא אל מעבר לסד המחקר הביטחוני. הוא היה רוצה אולי לראות בחמד הגשמת שאיפותיו הכוללות, כלומר להפכו למרכז המחקר של כל צורכי המדינה ולא רק של חלק מהם. חשבתי שמתפקדנו להפעיל לחץ כבד עליו, אם כי זה דבר בלתי אפשרי, כדי שישאר במסגרת שלנו. להעלים עין ממספר חיזונות אקסטרה-טריטוריאליים, כדי ליהנות מיכולתו הבלתי רגילה. דבר זה הושג במידה מרובה על ידי שיתוף הפעולה העמוק בינו לבין מוניה, בינו לבין התעשיות. גם היום אין לי מה להשמיט או להוסיף לדברים האלה, כך חשתי לגביו. אני שואל את עצמי, אילו ברגמן היה כאן איתנו. אני בטוח שהדבר האחרון שהיה רוצה לשמוע זה הספד לזכרו, והדבר הראשון שהיה רוצה לשמוע זה חזון מדעי לעתיד המדינה. הייתה לי הזדמנות בספר שהוצאתי לפרט את חזונו המדעי של הדוקטור ארנסט ברגמן, ומי שיקרא את זה היום ימצא שהחזון הזה לא איבד מאומה מתנופתו ומדרכו ומהגיונו. היום, כמו אתמול, כמו שלשום, כמו בחייו, העוצמה והתנופה של החזון הזה כובשים את הלב באותה מידה של קסם ושכנוע וחלום שאפיינו כל כך את אישיותו. ואני יודע שעשר השנים הבאות הן שנים קריטיות לכל מדינה מתקדמת במידת התמסרותה והבנתה את מקום המדע והטכנולוגיה בקרבה. להערכתי הולכות להיות אלה אולי עשר השנים המהפכניות ביותר שידע ההיסטוריה האנושית. כל כך הרבה דברים עומדים בפתח וכבר עברו את הפתח של התקדמות וחזון לתוך תוכי החברה, לתוך תוכי העשייה, ואופיים הוא כל כך מהפכני עד אשר מדינה, ובוודאי מדינה כמו שלנו, חייבת לחשוב על כך במושגים ריאליים ובתכנון ממלכתי וחברתי אמיתי. לא מזמן נפגשתי עם האיש שמיטראן העמיד בראש המאמץ המדעי המיוחד שצרפת עכשיו עושה, מחוץ לכל הבירוקרטיה הממשלתית הקיימת. הם יצרו מרכז הנקרא סנטר מונדיאל, הוא עמיד בראשו אדם שלא היה איש מדע, אלא דווקא עיתונאי, אבל שהוא כולו לוהט בחזון הזה, ז'אן ז'אק סרוון שרייבר. הם עשו מועצה מדעית שיש בה 9 שרים, שיש בה 4 נציגים מהעולם השלישי, שיש בה 5 אנשי מדע, והם צריכים במשך 2 שנים להביא לתוכנית חדשה לצרפת. שוחחתי על זה גם עם מיטראן עצמו, ובעצם מה שהוא אמר לי אני יכול להגיד בכמה משפטים. הוא אמר שבתוך תוכו הוא מאמין שבעצם למדע יש יותר בשורה חברתית מאשר להלמה. כסוציאליסט, כצרפתי, הוא מאמין שהפוטנציאל החברתי האמיתי היום איננו טמון בתחום הארגוני כאם בתחום האינטלקטואלי. רווחתה של מדינה ורווחותו של כל אזרח בתוכה תלוי במידה מכרעת בהתקדמות המדעית והטכנולוגית שהיא יכולה לאמץ לעצמה. וכשם שלא תיתכן התקדמות מדעית ללא התקדמות חברתית, כך גם לא תיתכן התקדמות חברתית ללא התקדמות מדעית וטכנולוגית. אני הזכרתי את ז'אן ז'אק סרוון שרייבר, שהוא הפתיע אותי באמירה אחת. אומר שמקי, שאני מסתכל על מפת העולם, כמובן הדבר שמסקרן את כולנו, זה כיצד זה קרה
שהמדינה היחידה שעברה עד עכשיו את המשברים הכלכליים והחברתיים הקשים ביותר היא מדינה שאין לה לא חומרי גלם, לא עושר טבעי, לא מרחבים, היא עברה מלחמה קשה, יפן. מהו הסוד של יפן? כמובן, יש לזה שתי תשובות עקריות. אחת זה סוד מערכת יחסי עבודה הקיימים ביפן. אולי הדבר המכריע, היכולת של יפן ליצוד 5 או 10 שנים ברוב תחומי התעשייה לפני העולם כולו. וכאן בא הדבר המפתיע. אומר, אתה יודע מי המדינה המפותחת ביותר אחרי יפן מבחינה טכנולוגית? אמרתי לו שלא. הוא אמר, תתפלא לשמוע, לידעתי מדינת ישראל. הוא אומר, במדינה הקטנה הזו תמון פוטנציאל מדעי וטכנולוגי בל ישוער. וכאן אני רוצה להגיד בסוגריים, אילו הייתי צריך להישאל, במשפט אחד, מהי תרומתו של ארנסט דוד ברגמן למדינת ישראל, הייתי אומר התיאור הזה, שישראל, אם לא מקום שני, כמובן באופן יחסי, לפחות בין המקומות הראשונים בעולם, אין לי שום ספק שזה במידה ניכרת ואולי אף מכרעת הודות לתנופתו של פרופסור ברגמן. אבל הוא הוסיף הערה אחת, גם היא מעניינת. הוא אומר, למשל, להערכתנו אנו הצרפתים, הרמה המדעית והטכנולוגית בצרפת איננה מגיעה לזו של ישראל. אבל המחשבה המסודרת שיש לנו בנושא הזה מקדמת את ישראל. לישראל יש איים של מדע ושל טכנולוגיה, אבל אין לה מטה ראשי, אסטרטגיה מרכזית, מחשבה מסודרת, מה צריך ומה ניתן לעשות בעשור הבא. הוא אומר, כידיד אני מייעץ לך להשקיע את עיקר המחשבה בעיצוב אסטרטגיה לעשור הבא. אני אומר את זה לא רק כאדם אשר שירת על ידם של הרבה אנשי מדע ולמד להעריך את כושרם ואת מסירותם, אני אומר את זה גם כאיש תנועת עבודה. אני מאמין שאין בשורה יותר גדולה לעובד במדינת ישראל מאשר זינוק מדעי וטכנולוגי של מדינת ישראל בעשור הבא. יש אפילו אנשים שחושדים שהבעיה המרכזית של תנועות עבודה בעולם, אבטלה, באה מהקפיצה הנחשונית של כושר הפריון התעשייתי, הודות לכך שהוא היה מסוגל להיעזר בהמצאות האחרונות. ובעשור הבא כנראה שתהיה יותר אבטלה. היום למשל 3% של חקלאי ארצות הברית מסוגלים לספק מזון למחצית האוכלוסייה שבעולם. האמריקאים משערים שתוך 10 שנים 1% של כוח העבודה האמריקאי יהיה מסוגל לספק מזון כמעט לכל האוכלוסייה שבעולם. במילים אחרות, בפחות מאמץ, בפחות עבודה, האדם יהיה מסוגל לייצר תוך 5 או 10 שנים כפליים ואולי פי 3 ממה שהוא מייצר היום, על ידי הרובוטיזציה, הכנסת הרובוטים לתעשייה, על ידי הקומפיוטרים, על ידי שיטות חדשות של ניהול, על ידי מקורות חדשים של אנרגיה, על ידי פריצה לתחומים חדשים כמו ביוכימיה ואחרים. ואז השאלה המרכזית של החברה תהיה, מה לעשות עם הזמן או מה לעשות עם האבטלה? הפנאי יכול להפך לאבטלה, הפנאי יכול להפך ליצירה. והתשובה של תנועות העבודה בעולם לפחות היא, שמוטב שכל האנשים יעבדו אפילו מחצית הזמן, מאשר רוב האנשים יעבדו חלק מן הזמן, וחלק מהם יהיה מובטל, יישב בבית ללא תפקיד וללא עבודה. במאה שעברה אנשים עבדו 7 ימים, 12 שעות ליום, וייצרו פחות פר אדם ממה שאנחנו מייצרים היום, כשברוב העולם כבר עובדים בעולם המפותח 5 ימים לשבוע, 8 או 7 שעות ביום, משערים שמה שקרה ב-100 יכול לקרות עכשיו ב-10 שנים, במילים אחרות יעברו ל3 ימי עבודה, 4 שעות ביום,
ומוטב שכולם יעבדו, מאשר חלק יעבוד וחלק יהיה מובטל. ואז נשאלת באמת השאלה, מה עושים עם הפנאי? עם הפנאי, אם אנחנו אנשים הגונים, ואני מאמין שאנחנו אנשים הגונים, צריך לעשות שני דברים. להיספקו לחלקים הנכשלים בכל חברה ובעולם כולו. אין שום סיבה שכל תושבי העולם יגיעו לדרגת אינטליגנציה שהיא היום נחלתם של 20% מתושבי העולם הצורכים 80% מהמוצרים שישנם בעולם. מעניין מאוד שהמרכז המדעי הזה בצרפת עושה גם בניסויים חברתיים. כלומר, מה לעשות כדי להתגבר על הבדלים אתניים, אנתרופולוגיים והבדלי אינטליגנציה? והרעיון הוא שאפשר לעשות קפיצת דרך. הדבר השני, אולי המכריע, הוא בעצם לנצל את הזמן לעשות את האדם הרגיל או הממוצע, או כל אדם, לאדם יותר משכיל. לתת חינוך יותר טוב לילדים ולתת תוכן לחיי מה שקוראים היום בעולם הגיל השלישי, לאנשים מגיל 60 ומעלה, שלא יצאו לפנסיה אינטלקטואלית, שלא יהיו נידונים לאבטלה יצירתית. להפך, כולם יכולים להיות מגויסים ולמצוא תוכן חדש בחייהם. החינוך וההשכלה הם בסך הכל לא פחות חשובים מהמוצרים הרגילים, אם זה טלוויזיה צבעונית או אוטו או טלוויזיה. יש דברים יותר חשובים בחיים. כדי בעצם לתת לאדם תעסוקה שמעבר לתעסוקה. כלומר, לאפשר לו להגיע לא רק לחופש הביטוי, אלא גם לכלל ביטוי עצמי בכישרונותיו האומנותיים, היצירתיים והאינטלקטואליים. זה בקיצור החזון הגדול, שהוא גם חברתי וגם מדעי. אני מעז להגיד שהראשון שחלם על כך בקרבנו היה ברגמן. הוא חלם על דמוקרטיזציה של המדע, ואם תסלחו לי על ביטוי פוליטי, על סוציאליזציה של המדע. לא רק לקדם את המדע, אלא ליטול את המדע ולהפכו למקדם חברתי ואנושי של כל פרט ושל החברה כולה. אני רואה בהזדמנות הזו שכבוד הנשיא הועיל להעמיד לרשותנו את ביתו, את חסותו ואת התעניינותו. טוב מרבים שגם מוסיפים לחיות ולפעול היום. תודה לחבר כנסת פרס על דברי ההגות שהוא השמיע לנו. אני רוצה עכשיו לעבור לחלק של הענקת פרסים ומענקים. הראשונים היא קרן ארנסט דוד ברגמן למדע של האוניברסיטה העברית בירושלים, קרן אשר הוקמה לפני מספר שנים לזכרו, ואני רוצה לציין בהזדמנות זאת שהיא נתמכה בתחילתה על ידי תרומה של ממשלת טייוואן, ואני רוצה להודות לנציגי הממשלה של טייוואן שנמצאים בקהל על תרומתם החשובה הזאת. Thank you very much for your contribution. אני קורא בזאת לפרופסור יצחק מרקוס להעניק את המענקים. בבקשה. כבוד נשיא המדינה, גברת חני ברגמן, פרופסור שלזינגר, חבר הכנסת פרס, מר אילם, אני שמח כאן לחלק את המענקים שהוועדה המדעית של קרן ארנסט דוד ברגמן למדע החליטה להעניק לחוקרי האוניברסיטה העברית בירושלים.
ואני קורא בזה את שמות מקבלי המענקים לשנה זו. פרופסור צבי אבן פז מהמחלקה לדרמטולוגיה בבית ספר לרפואה איננו כאן. הוא משתתף יחד עם נציגי משרד החוץ ושגרירים שונים בדברים הנוגעים לאותו מחקר שאנחנו החלטנו לתמוך בו, השפעת מלכי ים המלח על סגסוג האור בחולי פסוריאזיס. הוא יקבל את המענק בנפרד. אני מתכבד להעניק את המענק לדוקטור מרשל דבור מהמחלקה לזואולוגיה ונאירוביולוגיה באוניברסיטה העברית על מחקרו כאב פתופיזיולוגיה של עצבים פגועים וזרימה אקסופלסטית. בבקשה. אני מתכבד להעניק את המענק לדוקטור יוסף דויטש מהמחלקה לכימיה פרמצויטית וספר לרוקחות באוניברסיטה העברית על קביעה מס-ספקטרומטרית באמצעות יינון בשדה חשמלי ובנוכחות יוני השלגן של חומרי ביניים ותוצרים במהלך הסינתזה של גנים מלאכותיים. בבקשה. מתכבד להעניק את המענק לדוקטור מאיר עזיב מהמחלקה לבוטניקה חקלאית ופקולטה לחקלאות. אני אגיע לפילנר. לבוטניקה חקלאית על הקשחה וההעתקה של צמחי ציפורן מתרבית אין ויטרו. בבקשה. וישלח לי עמיתי דוקטור איתמר וילנר מהמחלקה לכימיה אורגנית שפסחתי עליו. הוא יקבל את המענק על ייצור אפוקסידים וכוהלים בעזרת מודל אנזימטי סינתטי למערכת הציטוקרום P450. אני מתכבד להעניק את המענק במשותף לדוקטור יונה מלר מהמחלקה להנדסה רפואית ופרופסור צ'אצ'קס מהשירות הנפרולוגי בבית ספר לרפואה של האוניברסיטה העברית על מחקרם בנושא של בניית אולטרה מייצב למקור אור לפלורימטר. מתכבד להעניק את המענק לדוקטור אברהם שטיינברג מהמחלקה למחלות צמחים ומיקרוביולוגיה בפקולטה לחקלאות על הדברה ביולוגית של מחלת הקימחון. אני מתכבד להעניק במשותף את המענק לפרופסור שטייר מהמחלקה לכירורגיה של פה ולסתות, פרופסור אורנוי מהמחלקה לאנטומיה מבית הספר לרפואה ובית הספר לרפואת שיניים, אני מבין, על השפעת שדות אלקטרומגנטיים על ריפוי פגמים ועל גדלת עצם ארוכה מעוברים של חולדות ועכברים בתרבית. זה עבורכם. ולבסוף אני מתכבד להעניק את המענק לפרופסור חיים תגרי מהמחלקה למדעי בעלי חיים בפקולטה לחקלאות ברחובות על בחינת גישה חדשה לקביעת פריקות וסינתוז של חלבון בקרס של מעלי גרה. הוועדה המדעית של קרן א' ד' ברגמן למדע החליטה גם להעניק מענקים נוספים, מענקי המשך לחוקרים שקיבלו מענקים בשנה שעברה. אני אקרא כאן את שמותיהם. דוקטור דוד אבניר מהמחלקה לכימיה אורגנית על הטרוגניזציה של תהליכי פוטוסנזיטציה, פרופסור יצחק אוהד מהמחלקה לכימיה ביולוגית על התפתחות ודיפרנציאציה של אורגנלות תת-תאיות במיוחד של כלורופלסט, דוקטור דפנה אטלס, מהמחלקה לכימיה ביולוגית, על הסינתזה והשימוש בחסמים A ו-B אדרנרגנים לחקר תפקיד המרכזים לביסות לחץ דם במוח החולדה, פרופסור גד מרום, מבית הספר למדע שימושי, על מוליכות חשמלית של סיבי פוליאקרילוניטריל המיוצבים ומאולכים, לדוקטור ברוך רובין, מהמחלקה לגידולי שדה, על הגברת היעילות הפיטוטוקסית של כותלי עשבים באמצעות חומרים לא רעילים. נוסף על כך, יש מענק משותף לאוניברסיטה העברית ולמכון למחקר ביולוגי בנס ציונה. שוב,
המשך מענק משנת תשמ"א, מוענק לפרופסור עמוס פנט, מהמחלקה לווירולוגיה וצבע לרפואה, ולדוקטור פנחס פוקס, מחלקה לנגיפים במכון למחקר ביולוגי, על מחקרם בנושא הכנת תרכיבים לנגיפים מקבוצת האלפא, אלפא וירוסס, בשיטות של הנדסה גנטית. אני מודה לפרופסור יצחק מרקוס, יושב ראש הוועדה המדעית של קרן ארנסט דוד ברגמן, ורוצה לברך את מקבלי המענקים בהצלחה במחקר. קיבלת מתוך 54 בקשות, רק 9 קיבלו, אז זה מהווה אחריות כבדה עליכם להצליח. אני קורא עכשיו לדוקטור זאב רותם, ראש הקרן הדו-לאומית למדע ישראל, ארצות הברית, על הכרזת מקבלי מענקי מחקר על שם ברגמן. כבוד נשיא המדינה, חני יקרה, חבר כנסת שמעון פרס, מר אילם, פרופסור שלזינגר, גבירותיי ורבותיי, אנחנו נפגשים כאן מדי שנה, מעלים את זכרו של פרופסור ברגמן, שרבים מאיתנו היו תלמידיו, ובבוא היום הפכו לחבריו. ובתור שכאלה, אני לא פעם חושב אחורה, בעיקר לאור אירועים שהיו בתחום המדע בשנה האחרונה, ושואל את עצמי, מה היו תגובותיו? ראינו סימנים של סכנה לחופש המחקר המדעי בארץ. ואם אנחנו צופים לעתיד, הרי יש לשמור על כך שנתקדם ולא נפגר. היו תופעות של קנאות חגורת סק, שלא ראינו בה את האפשרות לקידום בתחומים שהם חיוניים וייחודיים לישראל המתקדמת. היו תופעות אחרות אשר חזינו לא באמת מדעית, חזינו בהתרברבות. ארנסט דוד ברגמן היה אומר, יש הרבה לעבוד, אבל לא להתרברב. חזינו בתעתועים. ארנסט דוד ברגמן היה אומר, טעויות בעבודה, כן, אבל תעתועים, לא. ארנסט דוד היה איש חזון, אבל הוא שנה את ההתחזות המדעית. וראינו גם תופעות כאלה. הוא היה איש אשר חיפש את האמת במדע, ואנו אשר הולכים בדרכו חייבים לזכור זאת ולהציב לנו כמטרה את חזונו של האיש. בקשרים בינלאומיים הייתה תופעה מעניינת, ואני עקבתי אחריו בפגישות שונות אשר שיתפתי פעולה איתו, כאשר המפגש היה עם אנשי מדע בינלאומיים, הם האמינו לדבריו, הוא היה איש אמין ומהימן. ובתוך שכזה הם קיבלו אותו. אני לא חושב שזה הדבר היחידי שעוזר לתדמיתנו הבינלאומית, חשוב לנו גם לזכור מהי תדמיתנו שלנו הלאומית, ולזכור שאמת במדע היא נר לרגלנו. אנחנו בקרן הדו-לאומית למדע ממשיכים את דרכו של מי שהיה יושב ראש הקרן ואחד מבוניה, ומעניקים מדי שנה מענקי מחקר לקיבוץ זכרו של ארנסט דוד ברגמן. בכל שנה היינו מודיעים על מקבלי מענקים חדשים. השנה חלו שינויים ותמורות. מקבלי המענקים החדשים עוד לא נקבעו, כי השיפוט, ואנחנו משתמשים בקהילה המדעית כשופטת, השיפוט לא נגמר, ואנשים יקבלו את הודעתם לראשונה רק בחודש יולי שנת 82. כך שעל מקבלי מענקים חדשים נוכל להודיע רק בשנה הבאה. לא נהגנו בעבר להודיע מי הם מקבלי מענקי ההמשך. והיות ואני צריך למלא את הפער שנוצר בגלל שינוי התאריכים, אזכיר לטובה מחדש את אותם שני מקבלי המענקים אשר הופיעו כאן לפנינו בשנה שעברה וקיבלו אישית את המענקים. האחת היא דוקטור ורדה שושן, היא נערה המדענית הצעירה היחידה מבין מקבלי המענקים מאוניברסיטת בן גוריון שבנגב, והשני דוקטור דן פקטה מהמכון למצב מוצק שבטכניון. בהזדמנות זו שעברו 5 שנים רצופות שבהם אנחנו מעניקים מענקים כאלה,
בחרתי לסכם את פעולתנו עד כה. במשך השנים קיבלו 8 מדענים צעירים מענקי מחקר, מהם 5 אזרחים ישראלים ו3 אזרחי ארצות הברית. כל אחד מהם זכה ב2 שנות מחקר, והשקעתנו במחקר באנשים צעירים הסתכמה במשך השנים משנת 77 עד היום ב-$160,000, או יותר נכון לומר שווה ערך של $160,000. בשנה הקרובה אנחנו עומדים לחלק 1,000,000 שקל למענקי המשך ו1,000,000 שקל נוספים למקבלי המענקים החדשים. הפעם אנחנו נבחר את מקבלי המענקים ממכלול הבקשות שהוגשו לקרן, שמספרן מסתכם ב-451, ובסיכומים האחרונים מצאנו שמבין מבקשים אלה 95 איש, אלה מדענים צעירים העונים לאותם הקריטריונים שקבענו לנו בעבר שבעבורם נחלק את המענקים. מהם 90 ישראלים ו5 אמריקנים. אלה ייקבעו, כפי שאמרתי, בחודש יולי השנה הזאת הבאה לנו לטובה, ונודיע עליהם במועד הבא בשנת 83. תודה רבה. המכון למחקר ביולוגי בישראל בנס ציונה, כשכאמור ברגמן היה ממקימיו, מזכה את אחד מעובדיו בפרס. אני קורא לפרופסור ישראל הרטמן, המנהל של המכון, להעניק את הפרס. כבוד נשיא המדינה, גברת ברגמן, חבר הכנסת פרס, פרופסור שלזינגר, כבוד לי לייצג את המכון הביולוגי בטקס זה. בהמלצת ועדת השופטים מעניק מכון הביולוגי את הפרס ברגמן השני לפרופסור אברהם טראופ על תרומתו המכרעת לפיתוח מוקד ידע ראשון בארץ בתחום האינטרפרון. פרופסור טראופ הקים קבוצת שלזכותה ניתן לזקוף את פיתוח תהליך השראה, בידוד וניקוי החומר, והצליח להביא משלב ניסוי במעבדה לאספקת החומר לניסויים קליניים בקנה מידה רחב בארץ ובעולם. אנחנו עומדים עכשיו להעניק 3 פרסים אשר גברת חני ברגמן אישית מעניקה לחוקרים בולטים ב3 מוסדות מחקר. אני קורא פה לגברת חני ברגמן לעלות על הבמה, ואני קורא עכשיו לפרופסור שניאור ליפסון להעניק את הפרס של חני ברגמן לעובד, לחוקר של מכון ויצמן למדע. כבוד נשיא המדינה, חני היקרה, נכבדיי האחרים, קהל נכבד, נאמר כבר אפס קצהו של מה שיכול היה להיאמר על ארנס, ואני רק אוסיף נימה אישית אחת. אני משמש היום גשר די מעניין בין ארנס ובין מקבל הפרס, והוא פרופסור מיכאל לויט. זאת היא בזכותו של ארנס ברגמן שאני קיבלתי דוקטורט במכון ויצמן. זה ערך מאוד מעניין, הוא לא היה מורי, אבל הוא אשר עשה אותי לדוקטור. ובמובן ידוע זה אולי בזכותי שמייקל לויט נמצא היום איתנו בארץ. הוא מקבל את הפרס עבור מחקריו בקונפורמציה ובדינמיקה של מקרומולקולות.
לפני שנים מעטות, נגיד כמה 12-13 שנה, נכון? קיבלתי טלפון מפרופסור ג'ון קנדרו, בעל פרס נובל. הוא שאל אותי אם אני מוכן לקבל בחור צעיר שהוא רוצה לקבלו כדוקטורנט, אבל אין לו מקום. שנה אחת הוא צריך למצוא לו מקום, והוא היה רוצה שיבוא אליי. אמרתי, כמובן, זה היה פרה-דוקטור, לא פוסט-דוקטור. בא אליי נער, ממש נער, נראה כנער, במשך שנה אחת הוא הספיק לעשות את הדברים הבאים. ללמוד עברית, לשאת אישה, ישראלית, לפרסם 3 עבודות, ולחזור בשלום לקיימברידג' לעשות את הדוקטורט שלו. מה פלא שמאז נסעתי את עיניי להביא אותו בחזרה, ולכן אני רואה בזה זכות גדולה להזמין את מייק לויט לקבל את הפרס על שם חני ברגמן, על שם ארנסט ברגמן. וזהו התעודה מהמועצה המדעית של מכון ויצמן המלווה את הפרס. אני קורא כעת למר שלהבת פרייר להעניק את פרס ברגמן לעובד הוועדה לאנרגיה אטומית. כבוד הנשיא, גברת ברגמן הנדיבה והיקרה, כבוד הדוברים, גבירותיי ורבותיי, מקבל פרס ברגמן מטעם המרכז למחקר גרעיני נחל שורק הוא חובב צפריר וחולצת התכלת אשר יושב בקצה השורה הראשונה. ואלה תולדות מעשיו. בשלהי מלחמת השחרור החלו חיפוש